אתה לא הרגש תחזרי. תחזרי כבר, אל תחזרי. לא, תמשיכי לעשות חיים. אבל תחזרי כי מתגעגעים. היה המון מזל טוב. אני יודע כמה חיכית לטיול הזה, ואני ממש שמח שאת נהנית. תמשיכי ליהנות, אני מתגעגע אלייך, אוהב אותך, ומחכה כבר שתחזרי. היו חברה שלי מגיל 3, אני קמתי הרגע, זה הכל, אין מה לעשות. אני אוהבת אותך הכי בעולם, המון מזל טוב חברה. תמשיכי ליהנות ולעשות כיף בטיול ולחוות מלא חוויות, ותגיעי כבר למרכז שלנו כיף ביחד. אני אוהבת אותך. מלא נשיקות. אהלן, היה החיים שלנו, שמענו שיש לכם הולדת. לצערנו, אנחנו לא שם בשביל לחגוג איתך. פשוט החלטנו לחגוג לך בלעדייך. יאללה חבר'ה, בואו נתחיל. המון מזל טוב. אני מקווה שאת עושה חיים ושאת נהנית. אנחנו פה בקופי טרי. כמובן שמאוד כיף לנו. אני מתגעגעת אלייך ממש, תעשי חיים, אוהבת אותך. טוב, זה קצת מוזר כי אני בשירותים, אבל זה המקום היחידי שאני באמת יכולה להיות בו לבד, בלי שאת מתדקת אליי. אני מאחלת לך מלא מזל טוב. את הולכת ליהנות ולחגוג כמו שצריך בלימה. מאחלת לנו שנמשיך לטייל ביחד ולעשות חוויות וליהנות מכל רגע ולא לחזור לארץ בקרוב. אני מאוד אוהבת אותך ומאחלת לך באמת רק אושר, שמחה. תמשיכי לחייך ולהיות אהובה לכולם כמו שאת. זהו, מלא נשיקות. הבריכה שלי פחות מרגשת כי אני כל הזמן, אז לקרוא לך מרגש אותך, אבל זה עדיין משהו. וזהו, ואני אוהבת אותך הכי בעולם. איוש אהובה, שיהיה לך המון מזל טוב. את חוגגת במקום הכי מדהים בעולם, תהני מכל רגע שם, שיהיה לך מלא בריאות, אושר, אהבה אינסופית עם יוני. אנחנו מתגעגעים אלייך המון ונחגוג לך ביחד שתחזרי. נשיקות. היו יפה שלי, מזל טוב. מאחלת לך את כל הטוב שבעולם, וזה בשבילך. אם נמות יהיה מתועד. הנסיכה, מלא מזל טוב, אני מקווה שאת נהנית בחול, תחזרי אלינו, את ממש חסרה. זהו, תשתזפי, תקני לי איזה בגד ים, ככה יפה, ואני אוהבת אותך הכי בעולם. היי איוש, מה קורה? מאחל לך מלא מזל טוב, אוהב אותך, קצת עייף, קצת עפוץ, אבל בסדר. זהו, מתגעגע, מחכה שתחזרי. מאוד אוהב, מאחל לך את כל הטוב שבעולם. אל תשכחי שאת עדיין צעירה. וזהו, נתראה עוד חודש וחצי בערך. יאללה, תהני. איוש, יפה שלי. אני מאחלת לך המון מזל טוב. שתישארי כמו שאת, מדהימה. תהיי מאושרת ותצחקי ותחייכי כל הזמן. תנצלי כל רגע בטיול שלך. אני אוהבת אותך ומחכה לראות אותך כבר. נשיקות מהפיליפינים.